נולדתי וגדלתי בבאר שבע, בשכונת מצוקה. היינו ארבעה אחים. אנחנו גדלנו במציאות של מחסור הרבה באוכל, היינו צריכים לחפש אותו ברחובות, והיינו פשוט מוזנחים. כדי להתקיים ולהביא קצת כסף, בכל זאת היינו גולבים ממקומות. הגענו למצב שהיינו צריכים לישון ברחוב, לא היה לנו בית. חשבתי שככה גדלים, זה המציאות. בשלב מסוים מחליטים הרווחה להוציא אותנו מהבית בצו בית משפט לפנימיית אמונה בית אלעזרקי. זה פשוט הרגשה עילאית וכל כך טובה לדעת שהנה, זהו, מספיק לרדוף, מספיק לחפש. אפשר להיות רגועים, יש מקום באמת שדואג לי, שאוהב אותי. פתאום אני מרגיש באמת מוגן ושיש אוכל ויש מיטה חמה. הצוות שפגשתי, אנשים שמאוד מאוד חמים. כשהגעתי לכאן, הידע שלי מבחינת הלימודים היה ברמה של ילד בגן. לא ידעתי לקרוא, לא ידעתי לכתוב. כשאני מגיע לפה, אני מתחיל ללמוד את הכל מההתחלה, מהבסיס. כמובן, זה עם תמיכה אינסופית של הצוות, שיעורים פרטיים. אני מצליח לתת חותמת להצלחה, תעודת בגרות מלאה. אני ממש מאושר מהדבר הזה. אני יוצא מפה, מתגייס לצבא, ליחידה קרבית, לשריון. בשלב מסוים אני פוגש את אשתי, אנחנו מתחתנים, נולדו לנו שלושה ילדים. אני יודע בוודאות שהעתיד של הילדים שלי הוא יהיה אחרת ממה שהיה לי בעבר. אני כבר רואה את זה היום. ואני מוקיר ומודה על המקום שבו תמך בי ועזר לי. אני לא הייתי פה היום אם לא היה מישהו מאחוריי שעוזר לי. אומר לי, אתה תצליח. וזה אמונה בשבילי.